המשנה בפרקי אבות, פרק א', משנה ד'. יוסי בן יועזר איש צרדה ויוסי בן יוחנן איש ירושלים קיבלו מהם. יוסי בן יועזר איש צרדה אומר, יהי ביתך בית ועד לחכמים, והווי מתאבק באפר רגליהם, והווי שותה בצמא את דבריהם. אז מה זה והווי מתאבק באפר רגליהם? איש יש רעיון? מה זה מתאבק באפר רגליהם של חכמים? אבות פשט, שיושב למרגלותיהם. יושב למרגלותיהם, אנחנו יושבים, שומעים בצמא את דבריהם ומתבטלים אליהם, זה גם מזכיר לנו קצת מה אנחנו צריכים להיות. קצת אבק כלפי החכמים. אז זה פשט אחד, אבל הוא לא מוכרח. יש פה את הביאור רוח חיים של רבי חיים מוולוז'ין. אחר כך מישהו שלח לי שזה נמצא גם אצל הרב קוק. משהו באמת פלא. יאבק אישי. כן, ייתכן לפרש, כי בממחי דברים שהתורה נקנית בהם, כמובן לכמן, כן, בפרק ו', בפרקי אבות, אחד מהם הוא המחכים את רבותיו. על ידי שאלותיו החריפים, וממילא רב חשמטת. והנה הלימוד נקרא מלחמה, כמו שכתוב, מלחמתה של תורה. אם כן, גם התלמידים לוחמים יקראו, לא רק הרבנים. תלמידים קוראים להם לוחמים, וכמו שאמרו חז"ל, לא יבושו וגומר, כי ידברו את אויבים בשער. אפילו אב ובנו, והרב ותלמידו, נעשו אויבים זה את זה, ואינם זזים משם. עד שעומדים על, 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 על האמת, כן? ואסור לו לתלמיד, תקשיבו טוב, זה אחד הדברים המופלאים, ואסור לו לתלמיד לקבל דברי רבו כשיש לו קושיות עליהם, ולפעמים יהיה האמת עם התלמיד, כמו שעץ קטן מדליק את הגדול. וזהו שכתוב, יהי ביתך בית ועד לחכמים, והווי מתאבק. מה זה מתאבק? מלשון ויאבק איש עמו. שהוא עניין התאבקות מלחמה, כי מלחמת מצווה היא. וכן אנו נגד רבותינו הקדושים אשר בארץ, ונשמתם בשמי מרום, המחברים המפורסמים, וספריהם איתנו, כן, הוא אומר, לא רק חכמים שפה, אלא אפילו חכמים שכבר עליהם השלום נפטרו. הנה על ידי הספרים של רבותינו, ביתנו בית ועד לחכמים, אלא הוזהרנו גם כן, ניתן לנו רשות להתאבק וללחום בדבריהם ולתרץ קושייתם, ולא לישא פני איש, רק לאהוב האמת. אבל עם כל זאת, יזהר בנפשו מלדבר בגאווה וגודל לבב, אשר מצא מקום לחלוק, וחס שלום ידמה כגדול הוא כרבו. אז שני הפירושים. אז יש לנו שני פירושים, שאחד באמת להיות כאפר רגליהם, להבין שיש גדולי ישראל. מצד שני, אנחנו פה, אנחנו לא סתם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו שכל לכל אחד בראש שלו, ויש לנו עניין לעמוד על האמת. לכן אנחנו עומדים פה, במקום הקדוש הזה. ואנחנו צריכים לזכור את זה, כי היום יש קולות מכאן ומכאן. וצריך להבין שצריך לעמוד על האמת. ואנחנו צריכים להתאבק ולהיאבק לחקר האמת, להגיע לאמת. ולפעמים נמצא, כמו שכתב רבי חיים מוולוז'ין, שגם לפעמים הרב טועה. עכשיו ברשותכם אני אקרא משהו. מתוך האבק להתאבק. מתוך ספר שכתב דוד בן יוסף. אם מישהו מכיר פה, דוד בן יוסף, זה שכתב את האם יש סיכוי לאהבה, ועוד הרבה סיפורים, הרבה דברים מאוד מיוחדים, אני מנסה... הוא כתב על זה גם, משהו יפהפה. מכירים את דוד בן יוסף, יודעים את זה? אחד הנפלאים. חז"ל לימדו אותנו, הווי מתאבק באפר רגליהם של חכמים. תמיד חשבתי שאמרת החכמים הזאת מתכוונת להגיד לי שאני צריך להרגיש את עצמי כמו אבק תחת כפות רגליהם של החכמים, כניעה והתבטלות טוטלית. אבל לימד אותי סבא אור, ככה הוא קורא לרב קוק, שההוראה למלא אחרי דברי החכמים בלי שום מאבקים מכוונת אך ורק לגבי ציות לפסקי הדין של הדיינים. כאילו באשר ללימוד תורה מצפים מכל אחד מאיתם להיות מתאבק, לא אומר לנהל מאבק, לא לקבל שום דבר מאף אחד בעיניים עצומות. ישנה תופעה בישראל, אנשים בוחרים להם איזה חכם מעליהם שעליו הם אומרים, אין עוד מלבדו. ואנחנו הרי יודעים מי ראוי לתואר הזה, אין עוד מלבדו. כן, הוא מדבר פה קצת חריף, יכול להיות שקצת אולי קשה לקבל את זה לפעמים, אבל יש פה משהו יפה. לדברי החכמים יש להקשיב בתשומת לב מרובה ומתוך כבוד גדול. אבל להיזהר שלא להרדים את תאי המוח שלנו, אלא להפעיל אותם כהלכה, לאפשר תהליך של עיכול, היודע להפריד בין הסולת והפסולת. ועוד משהו כדאי לזכור, להיות מתאבק כהלכה זו לא זכות בלבד, אלא גם חובה. כן? אז ככה הוא ממשיך, כך אמר לי סבא אור, הרב קוק, ככה מכנה אותו, כמו שאמרנו, ואני הרגשתי שלמרות שלפעמים אני מרגיש שאני אפר תחת כפות רגליו, אני גם מרגיש שהוא לומד איתי בחברותה, ככה הוא מתייחס אליי. אז אני מברך אותנו שנזכה בעזרת השם להגיע לאמת, והמקום הזה ש... בו מתבררת האמת, וישבו בסנהדרין, גם כתוב שבית המקדש הראשון הוא כנגד חסד, כנגד אברהם אבינו, ובית המקדש השני כנגד גבורה, ובית המקדש השלישי לא יחרב לעולם, כי הוא כנגד האמת, והאמת לא תהיה מוחלפת. כנגד יעקב אבינו. מה זה? טוב זכריה, שירושלים נקראת עיר האמת. עיר האמת.
עיר האמת כנגד יעקב אבינו. אז בעזרת השם שנזכה במהרה ממש לבית המקדש השלישי, שנגיע אל האמת ונזכה שם, נעלה ונראה ונקריב שם מולד חודש וחודשו, וגם היום בעזרת השם שנזכה. אמן, זכה ברוך.